דונלד טראמפ בדרך חזרה לבית הלבן, הקרב על עתיד הסביבה שיכול לשנות את פני אמריקה והעולם. אתן מאזינות ואתם מאזינים לדיבור נקי עם דן ארון, כי בינינו אין לאף אחד עדיין כוכב לכת חלופי. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי תאגיד מים מחזור אלקטרוניקה. הנשיא לשעבר דונלד טראמפ הוביל לשינויים רבים ומעוררי מחלוקת במדיניות הסביבה של ארצות הברית. שינוי מרכזי היה נסיגת ארצות הברית מהסכם פריז הבינלאומי, שנחתם במטרה להפחית פליטת גזי חממה. עם בחירתו לתפקיד, הנשיא ג'ו ביידן החזיר את ארצות הברית להסכם. אבל אם טראמפ יחזור כעת לחדר הסגלגל, האם שוב יהפוך את ההחלטה? מתחילים. אתם מאזינים לפודקאסטים של ישראל היום. שלום לפרופסור אלון טל מהחוג למדיניות ציבורית באוניברסיטת תל אביב, לשעבר חבר כנסת מטעם כחול לבן ויו"ר ועדת הסביבה והאקלים בכנסת ומייסד אדם טבע ודין. שלום פרופסור טל. שלום דנה ולכל הצופים. אילו צעדים שנקט טראמפ היו לדעתך ההרסניים ביותר כי ירוק הוא לא או בעל חשיבה ירוקה? אכן דונלד טראמפ הוא מייצג חשיבה, לדעתי חשוכה, שמכחישה את עצם קיומו של המשבר האקלים. כלומר, בכלל אין לו מחויבות גדולה מאוד לומר את האמת, אני חושב, כשהוא קיבל את ה... את ה... מינוי של הדבובוקרנים ספרו עשרים שקרים במהלך הזה אבל פה בדרך כלל אנשים מקבלים את זה מבינים שזה סגנון שלו אבל פה ההשלכות הסביבתיות היו קשות מכיוון שאחד ההבטחות שלו כנראה בעיקר כדי לתגמל לחברות הנפטו מי שתמך בו זה היה לצאת ממה שנקרא הסכם פריז אותו הסכם שבעצם גיבש הסדר עולמי כדי להתמודד עם משבר הכבלים, כאשר כל מדינה מצמצמת פליטות ועוזרת למדינות חלשות. ברגע שהוא משך את החברות האמריקאית, אני יכול לומר לכם שכל הספינה הזאת התחילה פשוט להיט ובעצם לעצור. אני זוכר את הקופ של 2019 במדרד. קופ זה הוועידה של האו"ם השנתית. וארצות הברית כבר לא הייתה בפנים, והייתה תחושה של שבר, של ייאוש. עם כל הכבוד לאירופאים, אין להם את המרץ, את המנהיגות, ורק כאשר ביידן חזר, אז ראינו שהספינה חוזרת למסלוב. לשוט, למסלול, ובדיוק, ואז כן. קיבלנו כל מיני התחייבויות חשובות. ולכן הייתי אומר, מכל הדברים הרעים שהוא עשה, והוא עשה דברים עם זה לאפשר קרקע לחיפוש נפט, והוא ביטל הרבה מאוד תקנות לטובת הבריאות הציבור מבחינת פליטות זיהום אוויר וכולי. אבל מבחינה גלובלית, בואו נגיד, העיכוב של ארבע שנים הוא משמעותי, מכיוון שאנחנו במהירות נגד הזמן, כל הזמן ריכוזים יותר גבוהים של גזי חממה באטמוספירה, ושלוש ארבע שנים זה, זה עליו. לגמרי, אז אני, אני מניחה, וזה מה שאתה צופה פרופסור, שכנראה הוא יחזור להיות הנשיא, כלומר אנחנו נחזור אחורה בעצם. אם אכן הוא ייבחר, ויש לנו עוד זמן, הבחול, החשש הוא גדול. אנחנו לא הראשונים לחשוב על זה, ודווקא במשרד אנרגיה אמריקאי, שקיבלו מיליארדים במסגרת החקיקה שנקרא אינפלשן רדוקשן, זה סיפור בפני עצמו, אולי אספר כן. לך אחר כך, החוק האקלימי הגדול, איך הוא עוסק באינפלציה, אבל שם התחילו לחלק מענקים כדי לעודד את התעשייה. אבל אז נחלקו אותם 78% אחוז למחוזות עם נציגים רפובליקנים. Mm -hmm. כלומר, שיהיה מה להפסיד. לפחות בכסף, זה אולי יפתה אותם לשנות מודעות. חד משמעי, ואנחנו רואים את זה למשל במדינות כמו טקסס, mm -hmm. מדינה די שומרנית. שם דווקא היצרן הכי גדול של אנרגיה מטורבינות רוח. ומי שהייתה המדינה הראשונה בעצם לקבוע רף מינימום של אנרגיה סולארית, מדינת איואו. למה עשו את זה? כי יש להם הרבה חקלאים, ובואו הנה, נעשה את האגרו-וולטאי, זה יהיה בעצם זרימה כספית נוספת לחקלאים. צריך להבין, בשבוע הראשון של הכהונה הראשונה של טראמפ, ביקר אצלו אל גור סגן נשיא לשעבר ובעצם האדמו"ר של כל הירוקים מי שעוסק באקלים כולל אותי הסרט שלו מה שנקרא אמת מטרידה עשה גלים והוא בא והסביר לו ויצא עם הרגשה טובה ולמחרת כמובן טראמפ הודיע איך ש... אתה מסביר את זה כאילו הוא אכן מאמין שיש משבר אקלים אבל הוא חייב טובות לתורמים שלו או ובאמת ובתמים, באמונה מלאה, לא מאמין שיש משבר כזה. אז ממש השבוע, אני וחברתי פרופסור שלומית כהן מאוניברסיטת חיפה, סיימנו מאמר. והמאמר היה פסיכולוגיה שמכחישה אקלים. מה בעצם? אז שלומית פז ואני כתבנו את המאמר, ואחד הסיבות שאנחנו רואים את זה, זה בעצם דיסאינפורמציה. האקוסיסטמה הזאת בעצם... אני חושב בצורה די צינית, מושפעת מתעשיית הנפט שמשלמת למדענים להגיד כל מיני דברים שהם יודעים שאינם מדויקים ומפיצים כל מיני, בוא נגיד, שקרים ולכן קודם כל הסביבה שלו תומכת אז לכן בכל עת שהוא מקבל על זה חיזוקים גם המשמעות. אבל הרי הוא לא, טראמפ הוא לא טיפש. לא, לא, okay? הרבה דברים זה מה. לגמ... בדיוק. והוא יודע לגמרי היכן האינטרסים, או מה האינטרסים שמובילים, אתה יודע, כל מיני נותני חוות דעת, אה, לכל מיני גופים שאינם טובים לאיכות הסביבה, למה לתת אה, חוות דעת? זאת אומרת, הוא יודע את זה. כן. אז, אז, ובכל זאת הוא הולך על זה, אז מה, אז... רק בגלל שהם תורמים לו? בואי נגיד זה פסיכולוגיה כן. בגרושים, אבל אני בכל בחוזר... אני מנסה להסביר. ברור. יש כמובן את הרעיון של דיסוננס קוגנטיבי. כשאיזושהי אמונה בסיסית שלך עומדת בסתירה לעובדה, אתה לא רוצה להפנים את העובדה. הנה, אנחנו רואים את שינוי קונספציה, לא ניכנס לזה בשביל באוקטובר, אבל הרבה אנשים בשמאל, היה להם מאוד קשה להתמודד עם עובדות שהיו שם לעומת מה שהם קיוו שזאת האמת. שיהיה ברור לציבור שלנו, 99.7% היום של כל המאמרים האקדמיים שעוסקים באקלים, מאשרים. יש התחממות גלובלית, ובני אדם מייצרים את זה. זה לא השאלה. השאלה איך זה ששליש מארצות הברית עדיין מכחיש תעלומה, ואני אומר את זה בתור אה, אחד שגדל בארצות כן. הברית, אוהב אמריקאים, אשתי אמריקאית, אבל יש פה באמת תעלומה קשה, וחוץ מאוסטרליה אין אף מדינה עם אחוז כזה גבוה של מכחישי אקלים. איך המדיניות של דונלד טראמפ, שתכלס היא מדיניות של הכחשת משבר אקלים מוחלט, משפיעה בעצם על העולם. היא משפיעה מאוד משום שזה יוצר חוסר ודאות גדול מאוד בעולם של הקליימט טק. אני לפני חודשיים פרסמתי ספר שנקרא making climate tech work והוא בעצם פרי העבודה של שנה הייתי באוניברסיטת סטנפורד אה, לחצי שנה עד שבתון ובאמת הגברתי קורס והקורס הפך לספר. היום אנחנו יודעים שחמישים אחוז מהפליטות שנצטרך כדי להגיע לאיפוס פליטות בעצם מתבססות, הצמצום מתבסס על הטכנולוגיות שטרם הומצאו. כדי בעצם להגיע לאותם יעדים נצטרך במקביל א' לצמצם פליטות במהירות רבה, לעבור לאנרגיה מחייה, אבל גם לייצר טכנולוגיות חדשות. תעשיית הפלדה, תעשיית המלט, מזון, שייט, טיסות, כל אלה בעצם מייצרים פליטות גזי חממה ואנחנו חייבים לעשות את זה. כדי להגיע אנחנו צריכים חדשנות אקלימית. בשביל זה צריך איזושהי ודאות, כי משקיעים משוק ההון לא ישימו כסף אם יודעים שמחרתיים דונלד טראמפ או אנשים כן, דומים. אומר, לא. בדיוק, כן, אומר עזבו אתכם משטויות. בדיוק, והם כבר שמו את הכסף בהנחה <אח> שכי בסך הכל... אף לא, יש איזה ארבע טכנולוגיות ירוקות שהצליחו בשנים האחרונות, אחת באמת זה סולארית השני זה באמת התאורה ה-LED שאנחנו רואים פה, מישהו זוכר פעם שהשתמשתי בנורת ליבה כן. לפני עשרים שעה, אבל הנה זה הרבה יותר זול, זה הרבה יותר יעיל, וזה נעשה כמעט על ידי אתה רגולציה, אתה יודע למה זה תפס? למה? כי זה תפס לנו את הכיס, לזרוק אותה אחרי כל כך הרבה שנים מה פתאום? רכשתי מוצר חשמלי חדש, mm. מגיע לכם פינוי של הישן עם מחזור חינם. מה עם מחזור אלקטרוניקה? כל המעבר לאנרגיה ירוקה, ברגע שהיא נוגעת לכיס שלנו, וברובה נוגעת לכיס שלנו לטובה, אנחנו יכולים לעכל את זה ולקבל את זה. כן, אבל בואו נזכור כן. שכל ההתפתחויות הטכנולוגיות לא קרו מעצמן. כלומר, יש צורך... בהתערבות ממשלתית. ולכן כשאני שומע כל מיני משקיעים, ואני לימדתי בפקולטה לניהול באוניברסיטת סטנפורד, מקום די שומרני, ואנשים, אני לא רוצה להשקיע במשהו שהוא בעצם תלוי ברגולציה, אין דבר כזה. מכיוון שגם איך קיבלנו את המחירים הנמוכים של הפאנלים הסולאריים, באמת הצניחה של 95% בעלות, וגם עכשיו זה קורה באגירה. זה קרה בגלל הגרמנים, שנתנו מה שנקרא תעריף איזון, שילמו לאנשים שהתקינו פאנלים, סכומי עתק. כדי למכור את החשמל חזרה. ואז בפועל, משלם חשבון החשמל שילם 300 אחוז יותר משאר העולם, אבל הם הצליחו לממן את זה, וברגע שהיה ביקוש... למרבה הצער מבחינת הגרמנים, הסינים נכנסו לזה שהם חלמו שזה יהיה בעצם חברות כן. גרמניות כמו סינים, אז זה לא משנה, אבל הסיפור הזה בעצם מאפשר לכולנו היום לענות מזה, וככה נצטרך לעשות בהרבה מאוד טכנולוגיות שממשלה צריכה בתחילת הדרך, והיד הנעלמת של השוק, עם כל הכבוד, היא לא זאת. <אק informatics> אולי לאורך זמן היה עושה את זה, אבל אין לנו זמן, אנחנו מרצים נגד הזמן. נתן קצת את הפסיכולוגיה האמריקאית, okay. מכיוון שיש זרמים שונים בתוך התנועה הסביבתית הגדולה והרחבה. למשל, יש אנשים שאוהבים לצוד, הם יוצאים לטבע, הם רוצים שיהיו יערות, לא משום שהם רוצים לחבק עצים, כי הם רוצים לראות בצבעים. ולכן, זה ציבור שאפשר לגייס, וזה ציבור שאולי ברובו מצביע לרפובליקני באופן מסורתי. כלומר, אנחנו נצטרך גם בריאות הציבור. אני עם כל הכבוד להבדלים בין אם עוד לא פגשתי רפובליקני שרוצה שילד שלו ינשום אוויר ויהיה אחר כך אז או שיפתח את הברץ ויקבל חומרים מסוכנים במים שלו ולכן אנחנו נצטרך אני חושב אם אני מדבר בשם התנועה הסביבתית הגלובלית לגייס את אותם אנשים כדי להסביר להם שפעם זה לא היה ככה אני בתור ילד שגדל באמריקה היה לי נשיא בשם ניקסון ניקסון גם רפובליקני והוא היה אולי הנשיא הירוק ביותר, חוק אוויר נקי, חוק מים נקיים, עשה הרבה מאוד דברים. פתאום הסיפור הזה תהפך. מתי הכיתוב הטרגי של הברית בתחום הסביבה קרה? זה קרה דווקא עם ג'ורג' בוש הבן. ג'ורג' בוש האב היה ירוק, אני בתור סטודנט עבדתי בסוכנות לשמירת החוץ סביבה שהוא היה הנשיא, זה היה מוסד מאוד לוחמני. ולכן הבן שלו היה בא מתעשיית הנפט. וזה התחיל להיחלש, אבל זה הגיע לשיא באמת עם טראמפ שפשוט נתן הנחיה למי שהיה אדמיניסטרטור עכשיו עוד דבר שיכול צריך לקחת בחשבון אתה יודע אבל... למה זה קרה עם טראמפ מדוע? מכיוון שיש אחריו עדר פנאטי שלא משנה מה הוא יגיד אז הוא יכול להרשות לעצמו יכול להיות כל אדם, גם אתה, אם היית יכול לעשות כל דבר ולא תשלם על זה מחיר בוודאות, אולי היית הרבה יותר בהמתי. כולם זוכרים. אתה מבין? שהוא מסוגל לרצוח מישהו באמצע שטירת חמישית בניו יורק, וכולם יבואו אותו. כן. וכנראה ראינו עכשיו שלא זה בלבד שהכשיר אותו, ולכן הוא מרשה לעצמו. הוא אותו גם באונס, וגם אשתו הייתה בהיריון, והוא עוד שוכב עם כוכבת פורנו, והנה ראינו גם הכסף. בואו נזכור, ג'ו ביידן, הוא עשה דבר גדול. שני חוקים. משמעותיים ביותר. הראש, החוק הראשון היה מה שנקרא חוק התשתיות הביליטרלי, כאילו ה-by של שתי מפלגות. הוא שם טריליון דולר, וזה לא רק לחזק תשתיות מפוארות, אלא לעבור לכלכלה חדשה תחנות טעינה לכלי רכב חשמליים, אנרגיה סולארית, אגירה, וזה סכומים אדירים. וזה והחוק השני שזה החוק לצמצם אינפלציה, איך זה קרה? יש, היה הרי תיקו כמעט בסנאט, והיה חמישים ואחד קולות לדמוקרטים, רק כשהחמישים ואחד הוא בא ממדינת ווסט וירג'יניה. מי שלא יודע, מדינה ווסט וירג'יניה היא מדינה של קורי פחם. ופחם הם אויב המר של חובבי האקלים. ולכן הוא לא היה מוכן שישימו... ואז לכן הוא שמע אבל בסך הכל זה יבלום את האינפלציה, כי האלרגיה הזאת כל כך זולה לעומת כל חשמל אחר. לכן זה בעצם החשמל הכי זול שהיה אי פעם בתולדות האנושות. אז כדי לעשות את זה, הם זרקו כל מיני פיצויים לקהילות כן. בווסט וירג'יניה. ואמרו, תשמע, אתם הולכים להיות באמת נפגעי המעבר האנרגטי, כן. נעזור לכם. אבל כדי לבלום אינפלציה אנחנו חייבים לעבור וכך הצליחו להעביר את החקיקה. אז אתה יודע מדבריך אומר פועל יוצא יכול להיות שדונלד טראמפ יחזור לחדר הסגלגל ואולי הוא יבין ויפנים כי בכל זאת עברנו איזשהו תהליך מנטלי מאוד גדול בארבע שנים האחרונות בטח ובטח בארצות הברית שכדאי לו כן לאמץ את המדיניות הזאת וכן לזרום כי הוא איש כלכלי אי אפשר לקחת ממנו את זה. לפני שבועיים נהייתי לסבא, ואני עכשיו, המשמעות הזה של הדרות הבאים פתאום זה לא משהו מופשט, זה מין תינוק שיראה את המאה ה-22. ואני שואל, איזה מין כדור הארץ אנחנו משאירים? ולכן, וגם לטראמפ יש נכדים, אז יכול להיות שבאמת הוא מסוגר. לשנות את דעתו ברגע. ואתה חושב שזה יקרה? 아, אני לא מאמין שזה יקרה, אה, אבל, אוקיי. אני לא רוצה, אבל אני אופטימי. ובכל זאת, ש... דיברת על הארגוני הסביבה. כן. אז בארצות הברית, כמו בישראל, ארגוני הסביבה הם לוחמנים, ויש להם עורכי דין. השאלה ו... אם ו... זה על אוזניים קשובות, זו... מן הסתם לא, והוא פשוט שם עליהם פס. האמת היא שהפרדוקס הגד... <אח> הגדול של ארגוני כן. הסביבה, ככל שנשיא ארצות הברית הוא עוין יותר לסביבה, תרומות גדלות, כי ברור. הם פונים ואומרים, קמפיין גוואלד, תנו כסף, נכון. מחריבים את הסביבה, אנחנו חייבים להילחם. <אנ> אני חושב שהעכבת כן יצאה, ואנחנו סך הכל יודעים, גלי חום כמו שהיו לנו השבוע, ויהיו לנו כנראה יותר מעתיד, הרי רק לפני שבועיים, בהאג', אצלנו, בשכנים, 1,500 אנשים עלו לרגל למכה ומתו ממכת חום. זה לא כל כך תפס כותרות אצלנו כי... כי יש הסיבור... לנו כותרות אחרות. בדיוק, ורוב במ... הציבור שלנו לא, לא עולה לרגל, אבל תחשבו על זה, אנשים התבשלו, משום שלא היה להם מחסה במלאכה, וזה לא היה, זה היה ביוני, זה לא היה אפילו בשיא החוב ולכן אני חושב שה... הצירוף הזה של כל כך הרבה אירועי קיצון ושריפות וכל אותן תוצאות לוואי יביא לכך שאפילו טראמפ לא יעמוד כנגד. אנחנו רואים את זה בפלורידה. כמה שהם רוצים להכחיש, אנשים במינה אומרים, תראה איך אה, מפלס הים עולה בחודש דצמבר-ינואר, חמישית מה מהעיר מתחת למים. לא יעזור, כאילו, הטבע לא משקר. ולכן אני מקווה שזה יעשה את שלו. אבל אני, אם תרשי לי, אולי אני נוכל לדבר על משמעות לישראל של הכיתור. מכיוון שאחד הדברים אני רוצה להחמיא, ופה זה מקום טוב, יש קוראים כן. שזוכרים את השר יובל שטייניץ, שהיום הוא נדמה לי מנכ״ל או יושב ראש של רפאל או תעשייה, אז הוא היה שר אנרגיה. כאשר טראמפ פרש מהסכם פריס הוא סיפר לי, הוא היה בסין, בבייג'ינג, וזה הגיע אליו בתוך הטלפון. בלי להתייעץ עם ראש הממשלה אף אחד, הוא כתב אנחנו מחויבים להסכם פריס, אנחנו לא מכחישי אקלים כאילו, וישראל באמת התמידה. ואני חושב זה מסמל את העובדה שאצלנו הנושא הסביבה, תודה לאלה, איננו בינתיים... אולי כי אין לנו מלא <אדי> נפט, לא, לא, ואין לא, לנו מלא נשק, נכון, אבל ושיורים בחיות, אבל... אז את יודע, אז אנחנו כאילו יותר אבל פה אבל אנשים, בוא נגיד, בסתברית, לא, הסוגיה כן. כלואה בתוך <אדי> אותו כיתוב, כי יש איזה אורתודוקסיה, אם <אדי> אתה ימין, אתה צריך להיות אנטי סביבתי, ואיזה <אדי> צריך... שטויות כאלה. יש לי, אני באמת חושב שההיסטוריה הישראלית הסביבתית רצופה בגיבורי <אדי> על בנושא סביבה שהם באו מימין. <אדי> יוסף תמיר ליקודניק, זה שהקים את ועדה הפנים והסביבה בכנסת וגלעד ארדן היה שר למופת שר צעיר והיה נחוש ועשה דברים מדהימים עומרי שרון ליכודניק גייס את אבא שלו עשה הרבה דברים טובים חוק אוויר נקי וכולי כלומר ומצד שני יש אנשים כמו דוב חנין שיא השמאלנים והוא גם עשה טוב מכיוון שאני מקווה מאוד שבמסגרת ה... קונצנזוס שאני חושב שהוא קיים הייתי בכנסת וכל הזמן שמעתי שיש בוא נגיד יריבות אני גיליתי שאצל 80% אחוז מהחברי כנסת אני מסכים על 90% אחוז מהנושאים ואני בגלל איך זה איפה המשרד אני... לאיכות הסביבה בעיניך? הוא משרד חשוב, יש אנשים טובים, אבל מהיום הראשון הוא תמיד היה מין בן חורג. תקציבים נמוכים. בפועל, באופן ריאלי, התקציב לא עלה. לא ריאלי, כמעט נומינלי, זה 350 מיליון ש"ח. טוב, אולי בגלל המצב הביטחוני, מן הסתם. <laughs> אני יודע, אני חושב שאנחנו כבר מדינה עם uh, תל"ג לנפש 53 אלף דולר לאדם. ביפן זה 36 אלף. אנחנו מדינה מספיק עשירה כדי לתת לציבור סביבה קצת יותר טובה. אני, אני בא לאולפם מיום עיון שהיה עכשיו בנושא הסטייטוף המשלים המתוכנן לעמק ישראל, שזה עיוולת לא נורמלית. ובאמת הדבר היפה שם שכאילו מי יש חי בעמק ישראל זה קיבוצניקים וכו' והגיע בני ביטון ראש עיריית דימונה ויש עכשיו באמת בריתקה הם רוצים אנשי הנגב רוצים שזה יעבור לנבטים בדרום וראית איזה אחדות היא הייתה מסביב לזה ואני חושב שזה מה את הנושא ברוב הסוגיות הסביבתיות וגם באקלים הרי מישהו רוצה להסתובב במדינה שזה חמישים מעלות חודש בכל אורס אף אחד אף אחד ולכן אני חושב שאנחנו מדינה ששוחרת מדע, מדינה ש... שאוהבת את ארץ ישראל, ואני סבור שאותה טרגדיה, בארץ בתור אחד שגדל בארצות הברית, שהפחת הסביבה, הפול מספוליטי, זה לא יקרה אצלנו, והראיה לכך שאני עובד בימים אלה חזק מאוד עם יעקב אשר, לכאורה, לשעבר ראש עיריית בני ברק, חבר כנסת מדגל התורה, אבל הוא מוכן לעבור לחוק הכלים ואני עובד איתו בהנאה, הוא איש חכם, ואכפת לו ולכן okay. אנחנו חייבים לחפש את השותפות הזאת, את המחנה משותף, ויחד נוכל באמת לשפר את הסביבה במדינת ישראל. טוב, פרופסור טל בנימה אופטימית זאת, אני אודה לך, היה מרתק, ונודה גם לצוות שלנו. עורכות הפודקאסט רחלי וקס ומורן פרארו, מפיקים גיל משעל ושי מרטינובסקי, מנהלת האולפן עדי לוי, ועורכי הוידאו שלנו. תודה רבה. ותודה לכם וכל הכבוד לישראל היום שרואה נכון נקדיש לזה זמן. זה לא מובן אליו, לדעתי זה העיתון הראשון בכל מדינת ישראל שאומר שהסביבה והקיימות מספיק חשובים להקדיש. כל הכבוד לך דנה שאת מראה מה זה. תודה מאצה. רבה לך ואנחנו ו... שמים את זה במרכז הבמה, זה לא באיזה עמוד אי שם למטה. אני מצדיר לכם בשם כל הקהילה הירוקה של ישראל עלו והצליחו. תודה רבה, פרופסור. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי תאגיד מים מחזור אלקטרוניקה. תודה שהזנתם לדיבור נקי. מדי שבוע מחכים לכם פרקים חדשים באתר ובאפליקציית ישראל היום, ואתם מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחרינו ולקבל התראות לפני כולם ביוטיוב, ספוטיפיי, באפל ובכל האפליקציות המובילות. ואם אתם כבר שם, נשמח אם תדרגו אותנו. נתראה בפרק הבא.